השופט בדימוס אשר קולה קובע שנשיא העליון יצחק עמית פעל בניגוד עניינים כשקיבל החלטה בעתירה בנושא נבחרת הדירקטורים בזמן שאחיו חבר בה. מנגד גם צריך להגיד שכל יתר התלונות שהוגשו נגדו נדחו. עמית, ואתה חשפת את התלונה שהוגשה בזמנו נגד הנשיא עמית. נכון, צריך להגיד, התלונות האחרות, המפורסמת שבהם אותן חגירות בנייה, יצחק עמית עבריין בנייה, קובע הנציב, הוא לא עבריין בנייה וזה מעליב להגיד את זה, אבל האירוע שם זרוע בביקורת כמעט בכל תלונה, ויש המון, יש 55 עמודים בהחלטה הזו של הנציב השופט בדימוס קולה, עם ביקורת על השופט עמית, כולל רמז די סרקסטי בסוף שאומר, כולם מסתכלים על המערכת המשפטית, מוטב לנו שנקשיב לדברים שאמרנו ונשמור על אמון הציבור. באשר לנבחרת הדירקטורים, אין סיפור פשוט מזה. הסיפור הוא שיצחק עמית מקבל החלטת ביניים, בנושא נבחרת הדירקטורים, החלטה של דודי אמסלם לבטל אותה, כאשר אח של הנשיא עמית, גולדפריין, מחילה, שכחתי את שמו הפרטי, הוא חבר בנבחרת הדירקטורים. עכשיו, כל הסיבובים, וסיבובי הסבובים לא מועילים. אני רוצה לתת דוגמה, עד כמה יש מוסר כפול ואיפה ואיפה, ותפיסה שאנחנו השופטים, לנו אין בכלל ניגוד עניינים כי אנחנו קדושים. אורי אריאל היה שר החקלאות. היה לגיסתו, או לאחותו, או לבת שלו, מחלבה שהיחס שלה הוא 1/6,000 מכלל ייצור החלב בישראל. על כל 6,000 פרות, פרה אחת של הקרובה של משפחת אריאל. ולמרות זאת נקבע שאורי אריאל לא יכול לעסוק בזה בגלל ניגוד עניינים. אבל כשאתה אחד מאחיך או אחד מ-400 חברים בנבחרת הדירקטורים, פה כמובן אין שום בעיה. מה יושב בבסיס של זה? שאנשים כמו יצחק עמית הם קדושים. לכן הבת שלו יכולה להיות בגלי צה"ל, והוא יוציא צו, הייתה יכולה להיות בגלי צה"ל לפני 10 שנים, והוא יוציא צו על תנאי, ודפנה ברק ארז הגישה בעבר תוכנית ויכולה לפסוק, ויש לו את האח, אבל השרים, הפוליטיקאים, הם טמאים, להם תמיד הנחתום כן מעיד על גיסתו, ולהם אסור לעשות שום דבר. זו מערכה שלמה לחסל שופט בישראל, ואתה יודע למה, גדעון? לא בגלל שהוא שופט רע או שופט טוב, אני במקרה מכיר כמה מהאנשים שהתמחו אצלו, שהיו עוזרים משפטיים שלו, בגלל שהיה צורך לפרק את הלגיטימציה שלו, כדי שהוא לא יקים ועדת חקירה ממלכתית. צריך להיות עיוור, חירש, עיוור וקטן ושוטה. כדי לא להבין את הדבר הזה. זה בדיוק מה שהיה לנו כאן. אני מציע ומצפה שכל מי שקרא לו עבריין יתנצל. רק תיקון קטן עובדתי. לא, אתה לא, חלילה. לא חשדתי. אם יש רק אחד קטן עובדתי, דיינו. רק תיקון קטן עובדתי, כי גם מה שאתה אומר, גם הדוברות, הרשות השופטת אמרה שהוא לא נתפס בניגוד עניינים. הנה לפנינו עוד שימוש של הנשיא עמית בפרשנות תכליתית, זאת אומרת, מתעלמים לגמרי ממה שכתוב. התלונה של הארגון שהגיש את התלונה הזאת אמרה שהנשיא עמית בניגוד עניינים. השופט קולה קובע שהתלונה נמצאה מוצדקת, זאת אומרת שהוא היה בניגוד עניינים. ואם זה לא מספיק ברור לרשות השופטת או לבן, אז גם כתוב פעמיים שהוא לא יכול להימצא במצב של ניגוד עניינים. אז אם זה הולך כמו ניגוד עניינים, נשמע כמו ניגוד עניינים ונכתב כמו ניגוד עניינים, זה ניגוד עניינים. זה פשוט אפילו מביך שצריך להתווכח על הדבר הזה. ואני אגיד שוב, האירוע הזה הוא כמו הפרה של אורי אריאל, אבל פי בערך 15 בפרופורציות. יש הבדל אחד. אורי אריאל ודומיו הפוליטיקאים הם פוליטיקאים. הציפיות מהם גם ככה נמוכות. מנשיא בית משפט העליון, שאגב זאת הפעם, כל הניסיונות לטאטא מסתירים עובדה אחת. הוא נשיא בית המשפט העליון הראשון בהיסטוריה של מדינת ישראל, שתלונה נגדו נמצאה מוצדקת. עכשיו, אני לא חושב, בגלל שיצחק עמית הוא העבריין הכי גדול בסביבה, אני חושב סיבה אחרת. כי עד היום, עד הנציב קולה, כל נציבי התלונות ציבור על שופטים היו מאנשי שלומנו. שילמו להם המון כסף בחודש כדי לא לעשות כלום ולדאוג לחברים שלהם. בן, משפט שלך לסיום. השופט עמית, תאמין לי, אין שופט יותר נקי ממנו. אם ב30 שנות שיפוט, בסוף זה, את המקרה של אחיו, שסיפרתי לכם את הפרטים, זה מה שהם מצאו. יש מאות, אתה מעליף המון שופטים שמעולם לא נתפסו בניגוד עניינים, ולא נמצאה תלונה מוצדקת על נציב תלונות הציבור על שופטים. השופט קולה קבע, נכון שהוא קבע, הוא קבע שאין צורך בשום צעד, נכון? אז בוא נסכים לפחות על זה. לשופט קולה אין סמכות לקבוע צעדים. חברים, תודה רבה, לשניכם. לא, הוא יכול להעביר את זה ליועצת, הוא יכול להגיד יועצת תפעל. עמית ובן. היועצת לא ענתה לו 3 חודשים כדי להגן על הנשיא עמית. הוא כותב את זה בהחלטה שהוא אומר, פניתי ואפילו לא חזרה אליי. היא צריכה להגן עליו, כי הוא מגן עליה, אבל זה, חלילה אני רוצה להבהיר, זה לא ניגוד.